תקשיב, זה שור בשבילך היום. אין שור בשבילך. טוב, אנחנו נמצאים ערב חג הסוכות, הבא עלינו לטובה. הסתיימו הימים הנוראים, עבר ראש השנה, עבר יום הכיפורים, מגיעים לחג הסוכות, זמן שמחתנו. נראה, במשך השנה יש לנו שלוש רגלים, פסח, שבועות וסוכות. הטור בסימן תפי"ז כותב בשם אחיו רבי יהודה ששלושת הרגלים מכוונים כנגד שלושת האבות. פסח מכוון כנגד מי? כנגד אברהם אבינו. אחר כך מה יש לנו? שבועות כנגד יצחק אבינו, וסוכות מכוון כנגד מי? כנגד יעקב אבינו. פסח כנגד אברהם, מי אמר? איך כתוב? שבאו אליו האורחים, אומר אברהם אבינו לשרה לושי ועשי עוגות, עוגות זה מצות, ויופו את הבצק אשר הוציאו ממצרים, עוגות מצות כלא חמץ. פסח כנגד אברהם. שבועות כנגד מי? שבועות כנגד יצחק. למה? שהתקיעה במתן תורה הייתה בשופר מאלו של יצחק אבינו, וממילא מה נשאר לנו? יעקב כנגד איזה חג? כנגד חג סוכות. זה אנחנו צריכים להבין, מה קשור יעקב אבינו לחג סוכות? מה קשור יעקב אבינו לחג סוכות? אז בוא נראה, אז הטור כבר כותב לנו, אתה יודע למה יעקב אבינו מכוון כנגד חג סוכות? כתוב בפסוק, ויעקב נשא סוכותה, ויבן לו בית, ולמקנה הוא עשה סוכות, על כן קרא שם המקום סוכות. הנה, אתה רואה יעקב אבינו, יש לו קשר לסוכה, מה? אחרי שנפגש יעקב אבינו עם עשיו, יעקב נשא סוכותה, בונה לעצמו בית, למקנה שלו מה הוא עושה? עושה סוכות, על כן קרא שם המקום סוכות, הנה יעקב כנגד חג סוכות. ואנחנו צריכים להבין, איפה אנחנו רואים קשר מיוחד ליעקב אבינו יותר משאר האבות לחג סוכות. הרי יעקב נשא סוכותה, בונה לעצמו בית, למקנה שלו מה הוא בונה? סוכות. מה זה, מה פרוש למקנה שלו הוא קונה סוכות? הוא עשה סככה לבהמות שלו, לכבשים שלו, שלא יהיה להם חם. מה הקשר בין זה לחג סוכות הבא עלינו לטובה? בסוכות תשבו שבעת ימים, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל. מה קשור אחד לשני? איזה קשר מיוחד יש בין יעקב אבינו לחג סוכות? מצאת הלשון, נופל על לשון, חג סוכות, סוכותה, הנה, זה סימן שזה כנגד יעקב אבינו. מה זה קשור אחד לשני? זה דבר ראשון. דבר שני, בחג סוכות יש לנו דין מיוחד. מה הדין מיוחד? מצטער, מה הדין שלו? פטור מהסוכה. למה מי שמצטער להתפלל בבית כנסת הוא לא פטור? למה מי שמצטער להניח תפילין הוא לא פטור? או מצטער לאכול ארבע כזיתות בליל הסדר הוא לא פטור? כל מצווה שהיא קשה על האדם, מה נגיד עליו? מצטער, פטור. לא מצאנו כל המצוות שאדם מצטער עליהם, הוא פטור. אדרבה, מה אומרים לך? אם אתה מצטער, תקיים את זה בצער, השכר שלך הוא כפול ומכופל. חג סוכות, יש עליך קצת שמש, אתה פטור מהסוכה, אם קשה לך, כן? יש עליך רוח, אתה לא יכול להירדם, יש לך הפרעות בסוכה, מצטער פטור מהסוכה. מה המיוחד בחג סוכות שמצטער פטור בו מן הסוכה? ודבר שלישי, אנחנו אמרנו עכשיו במשך 40 יום, לא נהגו בכל קהילות הספרדים לומר את המזמור הזה, אבל חלק מהמקומות כן אומרים את זה אחרי התפילה, מראש חודש אלול ועד אחרי יום הכיפורים, לדוד השם, אורי ואישי ממי ירא, אדוני מעוז חיי ממי יפחד וכו' וכו'. דורשים חז"ל, אורי, מה זה אורי? בראש השנה, ואישרי ביום הכיפורים. נמשיך את הפסוק, כי יצפנני בסוכו. ביום רעה יסתירני בסתר העולו, בצור ירוממני. זה הולך על מתי? זה הולך על חג סוכות. מה? חג סוכות, הקדוש ברוך הוא פורס את הכנפיים שלו עלינו, ופרוס עלינו סוכת שלומך. כי יצפנני בסוכו ביום רעה. אתה מתחבא בסוכה ממה? מיום רעה. מגנה על האדם מכל מיני מזיקים ומכל מיני... יום הכיפורים.
הרי לפני שלושה ימים היה לנו יום הכיפורים, בשעת הנעילה היה לנו חתימה. גם אדם אם נגזר עליו חתימה לא טובה, ברגע שאתה בורח בסוכה, כי הצפנני בסוכו, אתה מתחבא בסוכה, נכנס תחת כנפיו של הקדוש ברוך הוא, ביום רעה יסתירני, הקדוש ברוך הוא מסתיר אותך מערה, בכוח הסוכה להפך את הדינים שנגזרו עליך בראש השנה וביום הכיפורים, להפוך אותם למה? להפוך אותם, את הדינים, אתה הופך אותם לחסדים. איך יכול להיות אדם שנגזר עליו גזרה רעה בראש השנה והיא נחתמה ביום הכיפורים, אתה נכנס לסוכה, כל הדינים נהפכים עליך לחסדים, הגזר דין השלילי נהפך לך לגזר דין חיובי, איך זה יכול להיות? לבאר את זה אנחנו נקדים עוד שאלה אחת ששאלו הראשונים, והיא שאלה יפה ועצומה. ויעקב נשא סוכותה ויבן לו בית ולמקנה הוא עשה סוכות. יעקב אבינו לעצמו מה הוא עשה? בית. לכבשים שלו מה עשה? סוכות. כן? מה זה סוכות? סככה. איך הוא קורא למקום? על שם הבית או על שם הסככה? על שם הסככה. ולמקנה הוא עשה סוכות ויקרא שם המקום סוכות. תאר לעצמנו, אדם יש לו איזה וילה גדולה, בנה וילה מיוחדת, עשה בפנים כל מיני מדרגות נאות, עשה כל מיני דברים יפים. אתה קורא לזה על שם הפריט שיש לך בתוך הבית, או אתה קורא לבית שלך על שם כל הווילה הגדולה והמרווחת? הסוכות זה פריט בתוך הבית, המדרגות הנאות זה פריט בתוך הבית, הבריכה זה פריט בתוך הבית, נכון? אדם בונה בית גדול, הוא לא קורא לבית שלו בריכה, גם אם הבריכה שלו 500 מטר או 1000 מטר. הבריכה זה פריט בתוך הבית. ויעקב נשא סוכותה ויבן לו בית, לעצמו הוא בונה בית, למקנה מה הוא עושה? סככה. כן? היה לו כמה כבשים, הוא לא רצה שיהיה להם חם, הוא עושה להם סוכות. זה משהו שולי. על כן קרא שם המקום הסוכות. למה אתה קורא לזה על שם הדבר התפל? למה אתה לא קורא לזה על שם הדבר העיקרי? ככה יקשו הראשונים. מי שירגיש בקושייה הזו גם כן, זה אור החיים הקדוש, הוא שואל את השאלה הזו גם כן, למה יעקב אבינו קורא לכל המתחם שהוא נמצא בו בשם סוכות ולא בשם בית? נקרא את הלשון שלו, של האור החיים הקדוש. נשא סוכותה, פירוש, וטעם קריאת שמע סוכותה, בשביל שלמקנה הוא עשה סוכות, על כן קרא שם המקום סוכות. למה יעקב קורא למקום בשם סוכות? כי למקנה הוא עשה סוכות, לכן הוא קורא לכל האזור בשם סוכות. ואם תאמר, שואל האור החיים הקדוש, וכי בשביל שעשה שם יעקב סוכה יקרא למקום, כן? עשית משהו קטן, בשביל זה אתה קורא לכל המתחם בשם סוכות? שימו לב מה אומר האור החיים הקדוש, פירוש נפלא מאוד. אומר האור החיים הקדוש, אולי כי עשה דבר חדש בחמלקתו על המקנה, מה שלא עשה כן אדם קודם שיכין סוכה לבהמות, ולשינוי החדש קרא שם המקום עליו. פירוש הדברים, עד זמנו של יעקב אבינו לא היה מושג בכלל מה זה צער בעלי חיים. אנשים היו מתייחסים לבעלי חיים כמו מה? כמו חפץ. אז הוא עומד בחוץ, יש לו שמש, שיהיה לו שמש, קר לו, שקר לו, הוא לא בן אדם, מה אכפת לי שקר לו, הוא מצטער. הראשון בהיסטוריה שדאג לבעלי חיים מי היה? היה יעקב אבינו. יש לך צאן, יש לך בקר, הם גם עומדים ומצטערים. הם גם עומדים ומצטערים, אבל הם לא בני אדם. אז מה אם הם לא בני אדם? הם יצורי כפיו של הקדוש ברוך הוא. גם כמו שהאדם חם לו בשמש, גם הכבש חם לו בשמש. כמו שהאדם צמא, גם הבעלי חיים צמאים. ולמקנה הוא עשה סוכות, יעקב אבינו בא ונתן לנו פה חידוש גדול. מה? יש מושג של צער בעלי חיים. בשביל המושג הזה של צער בעלי חיים, יעקב עשה להם סוכות. אומר האור החיים הקדוש, ולשינוי החדש קרא שם המקום עליו. בגלל שיעקב אבינו עשה פה חידוש, החידוש זה לא הבית, הבית זה הדבר הפשוט. החידוש זה פה שהוא ריחם על הבהמות, שהוא עשה סככה לבעלי חיים. לשינוי הזה מה הוא קורא? לשינוי הזה הוא קורא סוכות. לכל המתחם יעקב אבינו קורא בשם סוכות. ככה אומר לנו האור החיים הקדוש. אנחנו לא יכולים לדעת אם זה היה הכוונה של יעקב אבינו או לא. ככה אומר לנו האור החיים הקדוש, וידוע מה שכתבו רבים מגדולי הדורות, שכל מה שכותב לנו האור החיים הקדוש, כל הדברים שלו נאמרו מה? ברוח הקודש.
אז נאמנים עלינו דברי האור החיים הקדוש קודש קודשים, שפירש לנו פירוש נפלא מאוד. כל מה שקורה יעקב אבינו למתחם בשם סוכות, זה בשביל החידוש שהוא חידש שמה. מה החידוש יעקב אבינו חידש שמה? יעקב אבינו חידש, תחוס על הבהמות, תרחם עליהם. גם הם יש להם נפש, גם הם יש להם צער, יש מושג של צער בעלי חיים. מצאנו גם שחברו של הרב אור החיים הקדוש, הרב חידה, גם מרגיש בקושייה הזו, ותירץ גם כן את אותו תירוץ. שני הנביאים מתנבאים בסגנון אחד. אומר לך הרב חידה, יעקב חידש דין זה דצער בעלי חיים, ולכן קרא יעקב שם המקום סוכות, בכדי לפרסם בעולם כולו את הדין המחודש של צער בעלי חיים. אז גם פה אתה רואה שהרב חידה כותב לנו מה שכותב לנו אור החיים הקדוש, אותו דבר. יעקב אבינו לא סתם עשה שם סככה. יעקב אבינו קרא למקום בשם סוכות, למה? כי היה לו פה חידוש. עד היום אף אחד לא ריחם על הבעלי חיים. עד היום אף אחד לא התייחס לבעלי חיים. יעקב אבינו עכשיו מה? עושה להם סוכות. בשביל החידוש הזה יעקב קורא לכל המקום הוא בשם סוכות. ולכן נראה דבר מעניין. יעקב אבינו איך נקרא? איש תם יושב אוהלים. מה זה יושב אוהלים? למה לא יושב אוהל? מה זה יושב אוהלים? כל מקום שהיה רואה יעקב אבינו בעלי חיים, מה היה עושה להם? היה עושה להם אוהל, היה עושה להם שכחה כדי שהם לא יצטערו. עד שקראו ליעקב אבינו איש תם, תם פירושו שלם, יושב אוהלים, כל היום מגן על הבעלי חיים, עושה להם שכחות, עושה, נותן להם לשתות, נותן להם לאכול כדי שלא יצטערו. והאמת שמצאנו ככה כבר בכמה מקומות בתורה, איך שיעקב אבינו באמת חס על הבעלי חיים. מה? יעקב אבינו אחרי שיושב 14 שנה בבית שם ועבר, כן? יושב ולומד תורה, וישכב במקום ההוא, מתעורר יעקב בבוקר, הולך כדי לפגוש את רחל. מה רואה יעקב אבינו? רואה את הרועים שהם יושבים. שואל אותם יעקב אבינו, למה אתם מחכים? אמרו לו, תשמע, האבן גדולה, עד שאשר יאספו כל העדרים וגללו את האבן מעל פי הבאר. שימו לב מה אומר להם יעקב אבינו, אין עוד היום גדול, לא עת יאסף המקנה, אשקו הצון ולכו ראו. למי דואג יעקב אבינו? דואג לצון. הצום צמאים, עכשיו עוד היום גדול, חמה עומדת באמצע הרקיע, לכו תשקו את הצון, תתנו להם לשתות. אתה רואה שיעקב אבינו חס באמת על הבעלי חיים, זה דבר ראשון. דבר שני, שיעקב אבינו קורא ליוסף. מה אומר יעקב אבינו ליוסף? לך תבדוק את שלום אחיך. הוא לא אומר לו תבדוק רק איפה האחים שלך. מה אומר יעקב אבינו? לכנה ראה את שלום אחיך ואת שלום הצון. מה זה ואת שלום הצון? אומר המדרש, בשלמה שלום אחיך ניחה. לך תבדוק מה עם האחים שלך, תבדוק מה עם הכבשים שלהם. אומר יעקב אבינו ליוסף, לך תראה גם כן מה עם הכבשים שלהם. למה? כי הכבשים שלהם אתה נהנה מהם. הכבשים נותנים לך צמר, הכבשים נותנים לך חלב. לכנה ראה את שלום אחיך ואת שלום הצון. אנחנו רואים לאורך כל הדרך שיעקב אבינו מה? יעקב אבינו דאג לא רק לבני אדם, יעקב אבינו גם כן דאג לבעלי חיים. על כן קרא שם המקום סוכות. מה אומר אור החיים הקדוש? בשביל החידוש הזה שחידש יעקב אבינו, שיש מושג של צער, שיש מושג שאדם שצריך לעשות לו שכחה, גם בעל חי צריך לעשות לו שכחה, לחידוש הזה קורא יעקב אבינו בשם מה? בשם סוכות. אם שאלנו מה קשור יעקב אבינו לסוכות, מה קשור יעקב אבינו לחג סוכות? אברהם אבינו ראינו שהוא קשור למה? לחג פסח, לושי ועשי עוגות. יצחק קשור לשבועות, זה ראינו, שהתקיעה בשופר בזמן מתן תורה הייתה בשופר של איל, מאלו של יצחק אבינו, זה ראינו. אבל מה קשור יעקב אבינו לחג סוכות? אז מי חידש את כל הדין של צער? מי חידש את כל העניין של סוכות? יעקב אבינו. אם יעקב אבינו חידש את כל הדין של צער בעלי חיים ולהם לעשות סוכות, אנחנו באים לקדוש ברוך הוא בחג סוכות, מה אומרים לו? ריבונו של עולם, כי יצפנני בסוכו, תכניס אותנו לתוך הסוכה שלך, ופרוס עלינו מה? סוכת שלומך. גם אם הדינים שלנו במשך ראש השנה נכתבו לא לטובה, וגם אם הדינים ביום הכיפורים נחתמו חס ושלום לא לטובה,
ריבונו של עולם, כשאנחנו נכנסים לסוכה, כל המושג של סוכה זה רחמים. ופרוס עלינו סוכת רחמים, ריבונו של עולם, יעקב אבינו הוא הסמל של הרחמים. יעקב אבינו עשה סוכות למי? עשה סוכות לבעלי חיים. ריבונו של עולם, אנחנו הבנים שלך, תפרוס עלינו סוכת שלומך. אם יעקב אבינו חידש שכל המושג של סוכה זה הגנה, ריבונו של עולם, אנחנו מחפשים את ההגנה הזו. נכנסים לסוכה דרך ראש השנה, דרך יום הכיפורים, וסוכה תהיה לצל יומם, מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיעיר, שיציל עלינו מהצל שלו. ולכן, רק בחג סוכות מצאנו את הדין של מה? מצטער פטור מן הסוכה. למה? כי כל המושג של סוכה זה כדי שהאדם לא יצטער. כל מה שעשה יעקב אבינו סוכות זה בשביל מה? שהבעלי חיים לא יצטערו, נכון? שאם האדם עכשיו מצטער בתוך הסוכה, מה אומרים לו? מצטער פטור מן הסוכה? לא מצאת מצטער פטור מהתפילין, פטור מבית כנסת, פטור מכזיתות, לא. כל המושג של סוכה זה כדי שיהיה לבעל חי טוב, כדי שיהיה טוב לבן אדם. אם אני מצטער בסוכה ולא טוב לי, וכל יעקב אבינו המהות שלו זה סוכה, מצטער פטור מן הסוכה. זה דבר ראשון. אם כנים הדברים, אז נראה מה שהגמרא במסכת בבא מציע בדף פהי עמוד א', הגמרא כותבת את אותו המעשה המפורסם עם רבי הקדוש. רבי הקדוש היה הולך בדרך לישיבה, רבי יהודה הנשיא היה הולך בדרך לישיבה, היה לבוש גלימה, פתאום היה עגל אחד שהיו לוקחים אותו לשחיטה, היו לוקחים אותו לשחיטה. בא העגל הזה, שם את הראש שלו איפה? תחת הגלימה של רבי, ואב הקבחי התחיל לבכות, רבי הקדוש תציל אותי, רוצים לקחת אותי לשחיטה. מה אומר לו רבי יהודה הנשיא? זיל, לך מפה, לכך נוצרת. שמה נוצרת? כדי שיוכלו אותך, לא? מה אתה רוצה שאני אגן עליך? מה, אני אקח אותך לבית כנסת איתי ביחד? זיל, לכך נוצרת. רבי הקדוש, מה עשה? רבי הקדוש לא ריחם על הבעלי חיים. כמה שנים בא עליו איסורים? 13. כמעט 13 שנה. ואיזה איסורים? באו עליו איסורים קשים ומרים. אתה רבי הקדוש לא ריחמת על מי? לא ריחמת על הבעלי חיים? יבואו עליך איסורים קשים. באו עליו איסורים קשים, כמו שהגמרא כותבת, עד שפעם אחד ריחם על בעלי חיים על חולדות, אמרו הנה הוא מרחם על בעלי חיים, נסלק ממנו את הצרה שהייתה לו. עד כאן דברי הגמרא, כולם מכירים את הגמרא, זו גמרא מפורסמת. אבל נשאל שאלה, מה רבי הקדוש היה צריך לענות לעגל הזה? מה היה צריך להגיד לו? הוא בא אליו, רבי תציל אותי, לוקחים אותי לשחיטה, מה הוא צריך להגיד לו? בוא איתי לבית כנסת, נלמד חברותה, מה הוא יגיד לו? תענו לה, אתה לשחיטה, נוצרת לשחיטה, לך. רבי אמר לו דבר לא נכון? רבי אמר לו דבר מתבקש, דבר פשוט. אם רבי הקדוש נענש בשביל שהוא לא ריחם על הבעלי חיים, אז כל אלה ששוחטים בהמות היום, וכל אלה ששחטו בכפרות תרנגולים, כולם מגיע להם עונש. למה מגיע להם עונש? הם לא מרחמים על הבעלי חיים. מה אתה רוצה? יש תפקיד של שוחט, ויש תפקיד של בודק, ויש תפקיד של מנקר, כל אחד עושה את התפקיד שלו. רבי הקדוש אמר לאותו העגל, זיל, לכך נוצרת, אתה לא מרחם על הבעלי חיים, מה העונש שלך יהיה? תקבל איסורים. מזה ששוחט את הבעלי חיים, הוא מרחם עליהם, הוא שוחט אותם. אם הוא שוחט אותם, למה הוא לא מקבל עונש? מה הטענה בכלל על רבי הקדוש? סבירו בעלי המוסר בדרך רעיון נפלא מאוד. כל אדם ששוחט בהמה לא מקבל שום עונש. אדרבה, הוא מקיים גם כן מצווה, מאכיל את עם ישראל בשר כשרות. גם על רבי הקדוש, אם היה מתעלם מהעגל הזה ולא אומר לו כלום, או אם הוא לא היה בא תחת כנפיו ורבי היה אומר לו לך לכך נוצרת, לא קרה שום דבר. אבל העגל הזה, הגמרא מספרת, נכנס תחת הכנפיים של מי? תחת הכנפיים של רבי. אני בא תחת הכנפיים שלך, רוצה ממך הגנה, למה אתה מגרש אותו? זה היה התביעה על רבי הקדוש. הוא לא אומר לו סתם זיל לכך נוצרת. העגל הזה הכניס את הראש שלו איפה? בתוך הגלימה של רבי הקדוש. בא בן אדם לחסות תחת כנפיך, או פה לצורך העניין בעל חי, בא לחסות תחת כנפיך, למה אתה מגרש אותו? לא ריחמת עליו. השוחט הוא לא מרחם, לא צריך לרחם על הבעלי חיים, למה? זה העבודה שלו. אבל רבי הקדוש, הוא ראה את העגל הזה שהכניס את הרגלה, את הראש שלו בתוך הגלימה שלו, תציל אותי, אין לי הגנה, אתה ההגנה שלי. לא ריחמת על הבעל חי,
קיבלת עונש 13 שנה איסורים קשים. אומרים בעלי המוסר, אם אנחנו באים בחג סוכות ונכנסים תחת כנפיו של הקדוש ברוך הוא, אומרים לקדוש ברוך הוא בחג סוכות, ופרוס עלינו סוכת שלומך, אנחנו נכנסים תוך הסוכה שלך, הקדוש ברוך הוא יכול להגיד לך זיל, יכול להגיד לך תלך? ריבונו של עולם, אני בא לבית שלך, אני עוזב את הבית היפה שלי, אני עוזב את הסלון, עוזב את הפינת אוכל, הולך יושב מסביב לארבעה קרשים עם סכך, בשביל מה? קר, חם, יורד גשם, בשביל מה צריך את כל זה? ריבונו של עולם, אני עוזב את הבית, נכנס לתוך הסוכה שלך, ופרוס עלינו סוכת שלומך. מי שנכנס לתוך הסוכה, הקדוש ברוך הוא לא יכול להגיד לו זיל, לכך נוצרת. אתה בא תחת הכנפיים שלי, אני מסכך עליך, אני מגן עליך מפגעים רעים, מכל מה שהיה במשך השנה, וגם אם היה לך גזר דין לא טוב ביום הכיפורים, אני קורא עליך אותו, כותב לך גזר דין טוב. יש, הסבירו, למה באמת נענש רבי הקדוש? למה נענש רבי הקדוש? אז יש הסבירו ככה, נשים לב ללשון של הגמרא, איך כתוב בלשון של הגמרא, אותו העגל לא בא אמר לו רבי תציל אותי, מה עשה אותו העגל? אבא קבחי, העגל התחיל לבכות. ראיתם פעם עגל בוכה? אין דבר כזה עגל בוכה. שערי דמעה לא ננעלו. אתה רבי הקדוש, אתה רואה אותו העגל בוכה, לא ראית מקום העולם עגל שהוא בוכה. ראית עגל שהוא בוכה, זה לא שוחט רגיל, היית צריך לרחם עליו, לא ריחמת עליו, הגיע עליך איסורים. אבל לפי מה שאמרנו בתחילת השיעור, נראה פירוש נפלא מאוד, למה באמת נענש רבי הקדוש באיסורים כל כך קשים. הרי ידוע מי היה רבי יהודה הנשיא. מי היה רבי יהודה הנשיא? רבי יהודה הנשיא היה גלגול של מי? רבי יהודה הנשיא היה גלגול של יעקב אבינו. הנשיא ראשי תיבות הוא נשמתו של יעקב אבינו. כן? הוא נשמתו של יעקב אבינו. רבי יהודה הנשיא הוא גלגול של יעקב אבינו. לכן הוא נקרא רבי הקדוש. למה הוא נקרא רבי הקדוש? כי יעקב אבינו גם כן נקרא קדוש, שלא ראה כרם מימה וכו' וכו'. אז רבי יהודה הנשיא היה גלגול של יעקב אבינו. ולכן ברכת אתה קדוש בעמידה מכוונת כנגד מי? כנגד יעקב אבינו. למה? יש לנו את הברכה הראשונה, מה היא? מגן אברהם, כנגד אברהם אבינו. השנייה מה היא? ברוך אתה השם מחיי המתים, כנגד יצחק אבינו שפרחה נשמתו בעקדה וחזרה. ואתה קדוש, ברוך אתה השם הקל הקדוש, כנגד מי? כנגד יעקב אבינו. אם רבי יהודה הנשיא הוא גלגול של מי? של יעקב אבינו, מובן למה הקדוש ברוך הוא נתן לו עונש כל כך גדול. למה? כי הקדוש ברוך הוא מדקדק עם חסידיו כחוט השערה. מי המציא את כל העניין של רחמים על בעלי חיים? יעקב. ואם אתה גלגול שלו, אז אתה חייב, אם בא העגל הזה ומבקש ממך מה, תרחם עליי, אולי אדם רגיל לא היה עליו תביעה, אבל אתה גלגול של יעקב אבינו. מי שהמציא את כל העניין של הסוכות, מי זה היה? יעקב אבינו. יעקב אבינו המציא את העניין של לרחם על בעלי חיים. אם יעקב אבינו ימציא את העניין של רחם על בעלי חיים ואתה גלגול שלו, זה הקדוש ברוך הוא מדקדק עם חסידיו כחוט השערה, לכן רבי הקדוש נענש בעונש כזה גדול. יכול להיות אם היה אדם אחר לא היה נענש, אבל רבי הוא גלגול של יעקב אבינו, יעקב אבינו הוא חידש את העניין הזה, אתה הגלגול שלו חייב לקיים מה שהוא אומר. זה בעצם כל המושג של חג סוכות, וסוכה תהא לצל יומה. אז בעזרת השם, ממחר בערב אנחנו נשב בסוכה, כל רגע ורגע שאדם יושב בסוכה מקיים מצוות עשה דאורייתא. ידוע שיש ראשונים אפילו שפוסקים שאדם שיושב מחוץ לסוכה בלא הכרח, כל רגע ורגע מה? מבטל מצוות עשה. השנה אין איפה ללכת, אין איפה לטייל, לא מתארחים, לא מארחים, איפה האדם יכול לשבת? ריבונו של עולם, זה הסוכה שומר אותנו מקורונה, שומר אותנו מפגעים, שומר אותנו מצרות, שומר אותנו מנזקים. בסוכות תשבו שבעת ימים, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל. ידועה גם כן הקושייה המפורסמת של הטור, למה עושים את חג הסוכות, מתי? בחודש תשרי, ולא עושים אותו בחודש ניסן. הרי אם כל העניין של סוכה זה זכר לענני כבוד, ענני כבוד מתי היו לעם ישראל? כשיצאו ממצרים, בחודש ניסן. למה אתה עושה בחודש תשרי? קושיה מפורסמת, כן?
את התירוץ של הטור כולם מכירים, כשאתה עושה בפסח לא ניכר שאתה עושה את זה לשם הבורא, כולם מכינים את הפרגולות וכו'. כשאתה עושה את זה בתשרה, ניכר שאתה עושה את זה לשם הבורא. אבל בא הגרא, מתרץ לנו תירוץ אחר. אומר הגרא, אתה יודע למה עושים את סוכות בחודש תשרה? כי ענני כבוד חזרו לעם ישראל מתי? בתתווה בתשרה. מה הכוונה? כשיצאו עם ישראל ממצרים, הענן, הענן על מי הגן? הגן על כל עם ישראל. ואדוני הולך לפניהם יומם, בעמוד ענן להנחותם הדרך, ולילה בעמוד אש להאיר להם, ללכת יומם ולילה. חטאו עם ישראל בעגל, מה קרה? הסתלק ענני כבוד. יום הכיפורים, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, מה? סלחתי כדבריך. סלח, יום מחילה, סליחה וכפרה. י' א' בתשרה, יום הכיפורים י' בתשרה. י' א' בתשרה, ויקהל משה את כל עדת בני ישראל ויאמר עליהם, יאללה, אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם, מקימים את המשכן. י' א' בתשרה. והם הביאו אליו נדבה עוד, מתי? בבוקר בבוקר, י' ב' י' ג' בתשרה. יום י' ד', מה עושה משה רבנו? יום י' ד', הוא סופר את כל הכסף, את כל מה שהכינו, מכין את המשכן. מתי התחילו לבנות את המשכן? תדבב בתשרה. איך שבנו את המשכן חזרו ענני כבוד. אז אם אתה שואל למה עושים ענני כבוד בחודש תשרה, כי אז חזרו העננים. ככה מתרץ לנו הגרא, פירוש נפלא מאוד. היה באלף בניסן, אבל אחרי שחטאו בעגל, הסתלקו ענני כבוד. אז שוב פעם בטו בתשרה חזרו, הנה תירוץ יפה לקושייה של הטור. אבל יש הסבירו ככה. המדרש כותב, כל מה שעשה אברהם אבינו למלאכים, הקדוש ברוך הוא למי שילם? שילם לבנים שלו. אברהם אבינו כתוב עליו, וכחה פת לחם, סעדו לי בכם אחר תעבורו. מה שילם הקדוש ברוך הוא לישראל? הנני ממתיר לכם מן מן השמיים. לחם, מן. לחם אבירים אכל איש, זה מן. אברהם אבינו כתוב שמה, והוא עומד עליהם תחת העץ ויוכלו. כנגד זה מה עשה הקדוש ברוך הוא? כנגד זה עשה הקדוש ברוך הוא לעם ישראל ענני כבוד, זה סוכות. שימו לב, אז בזכות האילן של אברהם אבינו וישענו תחת העץ, בזכות זה מה עם ישראל זכו? לענני כבוד. כשאנחנו עושים את חג סוכות, זה זכר למה? זכר לענני כבוד. עכשיו שימו לב, אומר הזוהר הקדוש, האילן הזה של אברהם אבינו היה אילן מיוחד. מה הכוונה היה אילן מיוחד? מי שהיה טהור היה נכנס תחת האילן הזה, אומר הזוהר הקדוש, היה משחח עליו. מי שהיה עובד עבודה זרה נכנס תחת האילן הזה, מה? אין צל, נהיה אילן שקוף. אומר, אחד זה מצל, השני זה לא מצל. איך זה יכול להיות? מאן דהיו זכיה, מי שהיה טהור נכנס תחת האילן של אברהם אבינו, מקבל את הצל. מי שלא היה טהור נכנס תחת האילן של אברהם אבינו, זה לא היה משחח עליו. אנחנו עושים את חג הסוכות, כנגד מה עושים את חג הסוכות? את חג הסוכות אנחנו עושים כנגד האילן הזה של אברהם אבינו. זה מה שקיבלו עם ישראל מתנה. במקום, כנגד זה, וישענו תחת העץ, הקדוש ברוך הוא עשה להם ענני כבוד. אז הסוכה שאנחנו עושים היום זה כנגד ענני כבוד, נכון? אדם שנכנס לסוכה, מבקש מהקדוש ברוך הוא, ופרוס עלינו סוכת שלומך. ריבונו של העולם, תגן עליי. ריבונו של העולם, זה לא סתם אני יושב בין קרשים וסכך. אני יושב בין קרשים וסכך והכל פה קודש. ריבונו של העולם, תגן עליי. על מי הקדוש ברוך הוא מגן? על מי שהוא טהור. כמו האילן של אברהם אבינו. מי שהוא טהור, ופרוס עלינו סוכת שלומך. הקדוש ברוך הוא מגן עליו. מי שהוא לא טהור, האילן לא מגן עליו. של אברהם אבינו, גם הסוכה, הסכך, לא מגנה על האדם. אומרים המפרשים, אם ככה, מובן למה אנחנו עושים את חג סוכות מתי? אחרי יום הכיפורים בתשרה, ולא עושים את זה בחודש ניסן. כי יום הכיפורים, מה נאמר עליו? כי ביום הזה יכפר עליכם, לטהר אתכם מכל חטאותיכם, לפני השם תטהרו. מתי עם ישראל טהורים? אחרי יום הכיפורים. יום הכיפורים מטהר את עם ישראל. אם יום הכיפורים מתאר את עם ישראל, אז אתה יכול להיכנס לסוכה ולזכות להופרוס עלינו סוכת שלומך. למה? כי הסככה מגנה על מי? הסככה מגנה על מי שהוא טהור. לכן מובן למה אנחנו עושים את חג סוכות בחודש תשרה ולא בחודש ניסן.
יש עוד תירוץ אחרון, מה שתירץ הגאון רבי שלמה קלוגר. הוא תירץ תירוץ יפה מאוד. הוא אומר ככה, יש גמרא במסכת תענית דף כ"ד עמוד א', גמרא מספרת, היה יהודי אחד שהתחתן עם גויה, התחתן עם גויה, שמע את זה רבה, מה גזר עליו? גזר עליו מלכות. הלקו אותו עד שפרחה נשמתו, מת. לא כולם יכולים לעמוד ב-39 מלכות, הלקו אותו 39 מלכות עד שמת. מי שמע את זה? שמע את זה שבור מלכה, שמע את זה המלך. אמר מה? כל אחד, מדינה דמוקרטית, לא? יכולים לעשות הפגנות ויכולים להתחתן עם מי שרוצים. למה להלקות בן אדם? למה להלקות בן אדם? אסור להלקות אף אחד. אני אתנקם ברבה. אני אתנקם ברבה. למה? מי נתן את ההוראה להרוג אותו? מי נתן את ההוראה להלקות אותו? אני אתנקם ברבה. אומרת הגמרא, איפרה אורמיז. מי הייתה איפרה אורמיז? אמא של שבור מלכה. שמעה שהבן שלה רוצה להרוג את המלך, רוצה להתנקם ברבה, שלחה לו מסר. אמרה לו, בני היקר, לא כדאי לך להתעסק עם היהודים. בפרט לא כדאי לך להתעסק עם הרבנים של היהודים. לא תרוויח בזה שום דבר, תעזוב, אל תתעסק איתו. לא, אבל אני רוצה לנקום בו. אל תנקום בו, אל תעשה לו שום דבר. וחוץ מזה, מה הבעיה להתעסק איתה? אמרה לו, האמא שלו, לא כדאי לך. למה? הקדוש ברוך הוא שומר עליהם. מה שהם מבקשים מהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא נותן להם. תתנקם בו, יזיקו לך, מה תרוויח? שואל אותה שבור מלכה, איזה דבר הילדים שלו, עם ישראל, מבקשים מהקדוש ברוך הוא והוא נותן להם? אז היא אמרה לו, לדוגמה, אם הם רוצים גשם, מתפללים לקדוש ברוך הוא, מוריד להם גשם. טוב, אמר, את יודעת מה? זה שהקדוש ברוך הוא מוריד להם גשם בחודש חשוון, או בחודש טבת או שבט, מי אמר שזה בתפילה שלהם? זה זמן של גשמים, ככה האקלים עובד, לא? בוא נראה עכשיו חודש תמוז, חודש אב, בוא נראה עכשיו אם הם יכולים להוריד גשם. אומרת הגמרא, שלחה איפרה, כן, איפרה אורמיז, שלחה לרב השליח, בואו תתפללו כדי שירד גשם. התפלל רבה, לא נענה, כעס. מה ריבונו של עולם, בדורות הראשונים היו מתפללים, היו נענים, למה אנחנו לא מתפללים? פועל פעלת לאבותינו מימי קדם, ריבונו של עולם תרחם עלינו. אומרת הגמרא, רק אמרת המשפט הזה, מיד מה נהיה? נהיה שיטפון, אל ניניו נהיה. עד דמלו, עד שהתמלאו כל המרזבים של מחוזה. הכל היה מלא, די. צריך לשחרר את הסכר כבר, הכל מפוצץ, הכל מלא. שלחה לבן שלה, הנה אתה רואה? הורידו לך גשם בתמוז, אל תתעסק איתה. הלך רבה לישון שמח, מספר את הגמרא. בלילה אבא שלו בא אליו בחלום. מה הוא אומר לו? כן? אל תישן פה, לך לבית כנסת. למה? סכנה לישון הלילה. אם אתה תישן במיטה שלך הלילה, יכולים להרוג אותך. אבא, מי רוצה להרוג אותי? כבר התפייסתי עם המלך, הכל בסדר. אמר לו, אתה התרחת את הקדוש ברוך הוא, מה לעשות? לשנות את הטבע, לשנות את המציאות? יש מזיקים שלא נותנים לך לעשות מה שאתה רוצה. אז הקדוש ברוך הוא נתן לך, אבל יש מידות הדין, יש כל מיני מזיקים. לך, אל תישן בבית. טוב. הלך לבית כנסת, התפלל נצח חמה. חוזר אחר כך לבית, רואה את המיטה שלו, מה? כולה מחוררת. אמר, איזה נס שאבא שלי הציל אותי. אם הייתי יושן פה בלילה, מה? היו הורגים אותי כבר. שמח שמחה גדולה. עד כאן דברי הגמרא במסכת תענית. אומר הגאון רבי שלמה קלוגר, הטור מקשה למה אנחנו עושים את חג סוכות אחרי יום הכיפורים ולא עושים אותו בחג הפסח. הרי כל העניין של סוכה זה זכר לענני כבוד, וענני כבוד היו לעם ישראל מתי? בחודש ניסן ולא בחודש תשרי. אומר הגאון רבי שלמה קלוגר, אנחנו באים בחודש אלול, מתפללים לקדוש ברוך הוא, כל יום עושים סליחות, מגיע ראש השנה, מבקשים מהקדוש ברוך הוא, מה? כותבנו לחיים, תן לנו בריאות, תן לנו פרנסה, תן לנו שנה טובה, תן לנו. 10 ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים, גם כן מה? אנחנו מתחננים לקדוש ברוך הוא שהגזר דין שלנו יהיה טוב. ובעיקר ביום הכיפורים, ובעיקר ביום הכיפורים מתי? בשעת נעילה, חותמנו לחיים. מה הקדוש ברוך הוא, רגע,
אם אני מסתכל על מה שעשית כל השנה, אני לא צריך לחתום אותך לחיים טובים ולשלום. לא מגיע לך. לא מגיע לך שנה של פרנסה טובה. לא מגיע לך לפי מה שעשית שנה של בריאות. אבל אתה יודע מה? אתה כל כך מתפלל חזק, אתה כל כך מתפלל מעומק דליבה, אני משנה לך את הגזר דין ממה? גזר דין שלילי עושה לך גזר דין חיובי. זאת אומרת, קדוש ברוך הוא מרחם עלינו, לא עושה לנו כפי מה שמגיע לנו על פי דין. אומר הגאון רבי שלמה קלוגר, אנחנו ביום הכיפורים ובראש השנה מטריחים את הקדוש ברוך הוא, מה לעשות? לשנות לנו את הגזר דין, גם אם הגזר דין לא טוב, מחפשים גזר דין טוב. באה התורה ואומרת, מיד אחרי יום הכיפורים תצאו מהבית, לכו לסוכה. למה? אם יבואו מזיקים, יחוררו את המיטה, הבן אדם לא נמצא במיטה, איפה הוא נמצא? הוא נמצא בסוכה, לשם הם לא מגיעים. אם התחייבת גלות, אם הגזר דין שלך לא טוב ושינית כל כך דבר קשה בשמיים, מזיקים ירצו להזיק לך. אל תעשה, אל תישן בבית, תצא מדירת קבע ותישן איפה? תישן בדירת ארעי. ככה אומר רבי שלמה מרדומסק, כתוב במשנה, חולין ומשמשיהן פטורין מן הסוכה. מה זה חולין ומשמשיהן פטורין מן הסוכה? מישהו חולה או שמש של חולה, לפי ההלכה מה הדין? פטור מהסוכה. למה? קשה לו לישון בסוכה. אומר רבי שלמה מרדומסק, חולין ומשמשיהן פטורין. אם אתה רוצה להיפטר מהחולי, אם אתה רוצה להיפטר מלהיות שמה של חולה, חולין ומשמשיהן פטורין. איך אתה יכול להתפטר מהחולי? איך אתה יכול להתפטר מלהיות שמה של חולה? פטורים, איך כתוב? מן הסוכה. כשאתה יושן בסוכה, כשאתה יושב בסוכה, הסוכה מגנה עליך. למתי? מגנה עליך למשך כל השנה כולה. אז נזכה בעזרת השם שיקוים בנו הפסוק, וסוכה תהיה לצל יומם. נזכה בעזרת השם לשב בסוכת הראש. נזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.